שלום חברות וחברים, תגידו חברות, שמתם פעם לב שהדאודורנט שלכן, הוורוד, עולה 30% יותר מאותו דאודורנט בדיוק לגברים, הכחול? גם סכין גילוח לנשים עולה הרבה יותר מסכין גילוח לגברים. כמעט כל מוצר, היגיינה, בגדים, צעצועים, אפילו מוצרים לתינוקות שמיועד לבנות או לנשים, תוסיפו 30% למחיר. זה המס הוורוד. מס שמוטל עלינו הנשים פשוט כי אנחנו נשים, לא כי המוצר יותר טוב, לפעמים אפילו להפך. פשוט כי אנחנו נשים, ונשים הרי מה הן אוהבות לעשות בחיים אם לא שופינג, אז למה לא לנצל אותן? אמרתי לעצמי, את בטח פרנואידית, די כבר עם הפמיניזם הרדיקלי הזה, לא יכול להיות. פניתי למרכז המחקר והמידע של הכנסת וביקשתי מחקר. האומנם פערי מגדר במחירים. אז אחרי חודשים של מחקר מתברר חד משמעית, גם בעולם וגם בישראל, בכל המותגים והמוצרים, נשים משלמות יותר. בדאודורנט סטיק לדוגמה, סתם דוגמה, נשים משלמות 41% יותר מאשר גברים על אותו מוצר. אשכרה. ברוב המקרים אפילו לא תשימו לב כי המחיר הוא כאילו אותו דבר, אבל הכמות קטנה בשליש, רמאות כפולה. קודם כל הגשתי הצעת חוק שאוסרת על האפליה הזאת. בקליפורניה ובפלורידה כבר העבירו חוקים שאוסרים על אפליית מחירים על בסיס מגדרי. אחרי הבחירות אני אדאג שגם אצלנו זה יהיה אסור. אבל אתן מבינות? לא מספיק שנשים מסתכרות ומרוויחות 35% פחות מגברים, הן גם צריכות לשלם 30% יותר. רק השבוע התפרסמו נתונים של משרד האוצר שמתעדים פערי שכר מגדריים עמוקים בכל מקצוע, בכל תחום. בכל שלב בעבודה ובקריירה. אי שוויון כלכלי הוא רק חלק מאי השוויון המגדרי. בישראל של נתניהו ושקד, המצב של נשים הולך אחורה במקום קדימה. יש מדרכות שאסור לנשים ללכת עליהן. מדריכות בצהל שמסובבים להם את הגב. רשימת הליכוד לכנסת הבאה עם 3 נשים מתוך ה-20 הראשונים ברשימה. מפלגות חרדיות בלי נשים בכלל. ועכשיו מסתבר שגם במחיר השמפו והדאודורנט שלנו. אין גבול. אז לידיעת היצרנים המפלים, נשים הן בני אדם. לפני 100 שנה קיבלנו את הזכות לבחור ולהיבחר, ומאז אנחנו עובדות לתקן את שאר המערכת שתהיה שוויונית כלפינו. ואנחנו לא נפסיק עד שנשיג את השוויון הזה. גם על זה הבחירות האלה. בואו נבחר נכון. שבת שלום.